שבת שלום ושבוע טוב לכולם. אנחנו מאוד מתגעגעים אליכם. רציתי לתת לכם עדכון קטן על קארמה התחילה את הטיפולים השבוע וקצת מגיבה לא טוב לחלק מהטיפול, קצת שורף לה, קצת נפוח. אז תתפללו בשבילה שאלוהים יבריא אותה בקרוב, שהיא תהיה בריאה וחזקה ושנוכל לחזור לארץ. רציתי גם לקרוא כמה פסוקים מפולוס, מאיגרת פולוס אלה פיליפים, פיליפים פרק אחד, כי פה פולוס היה מתגעגע על הפיליפים כמו שאנחנו מתגעגעים עליכם. ופשוט רציתי לקרוא את הפסוקים האלה ביחד, החל מפסוק 3. איגרת פולוס אלה פיליפים, פרק 1, פסוק 3. מודה אני לאלוהים מדי זוכרי אתכם, ותמיד בכל תפילותיי בעד כולכם מתפלל אני מתוך שמחה. על השתתפותכם בבשורה, פסוק 5, על השתתפותכם בבשורה, למין היום הראשון עד עתה. פסוק 6. בזאת בטוח אני שהמתחיל בכם את הפעולה הטובה, השלם ישלים אותה עד יום המשיח. אמן. משיח ישוע. פסוק 7. בצדק אני חושב זאת על כולכם, שכן אני נושא אתכם בליבי, בגלל היותכם שותפים לחסד שהוא מנת חלקי, הן במעשרי והן בפעולתי להגנת הבשורה וחיזוקה. פסוק 8. האלוהים עד לי, כמה נחשף אני אל כולכם באהבת המשיח ישוע. אמן. אמן. פשוט אנחנו לא שם, אבל חושבים עליכם, מתגעגעים עליכם ומתפללים שתהיו חזקים בזמן הזה, בזמן הסגר, בזמן הקורונה, שאלוהים ישמור עליכם בריאים ושלמים בשם ישוע. אמן. חשבתי אולי שנעלל את האדון היום ביחד קצת עם שיר מיוחנן 3, פסוק 16. כי כה אהב אלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו יחידו, למען לא יובד כל המאמין בו, אלא ינחל חיי עולם. אז תשאירו איתי בבית. אהב אלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו יחידו, למען לא יובן כל המאמין בו, אלא ינחל חיי עולם. כי כה אהב אלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו יחידו, למען לא יובד כל המאמין בו, אלא ינחל חיי עולם. שבת שלום ושבוע טוב. ברכות, נשיקות לכולם. אמן.